שלו, אני רוצה לדבר על אמא שלי. ואמא שלי הגיעה לחיפה ב-1925 כילדה, וגדלה כאן והתגייסה לאצ"ל, אבל רבותיי, חיפה אדומה, והסגירו אותה לבריטים, איש הגנה כלשהו, והיא נעצרה והייתה במחנה המעצר באתלית. אבל אמא שלי לא תיתן לדבר כזה לעצור אותה לגדרות ותיל ושוטרים בריטים, והיא תכננה לברוח. והסבירו לה שאם מזריקים זריקה עם חלב, זה מעורר תופעות קשות בגוף, ואז יקחו אותה לבית חולים. ואמא, ללא שום היסוס, תפסה מישהו שם שהסכים להרתיח ולהזריק לזריקת חלב. וזה אכן גרם לה לצמרמורות נוראיות וחום גבוה, והיא חשבה שהלך עליה לגמרי, ובכל זאת היא הצליחה עוד למלמל משהו ונלקחה לבית חולים. הגיעה לבית חולים הממשלתי בחיפה, קומה שישית, מסביב רק אחים ערבים ובריטים שומרים, לא יכולה לקפוץ, לא יכולה לעזוב, תקועה שם, ואז היא התחילה וביקשה מהרופאים, אני בסדר, הכל בסדר, זה רק היה איזשהו תרגיל, הזריקו חלב, אני רוצה בחזרה להתליט. הרופאים כמובן לא האמינו לה, והיא נראתה לא בסדר, ואז אמרו, טוב, אם את חוששת להיות מנותחת כאן, כי זה לא בית חולים יהודי, נעביר אותך לבית החולים היהודי ברוטשילד. ובית החולים אז היה לדעתה, או לפחות לפי הסיפורים שסיפרו לי, זה היה הסיפורים שכשהייתי צריכה לאכול, זה מה שסיפרו לי. ולקחו אותה לרוטשילד, שהיה אז קומה אחת או שתיים, והמנתחים יצאו לרחוץ את הידיים, כל מה שאתם עושים לפני שאתם נכנסים לחדר הניתוחים, ואמא קפצה מהחלון וברחה. עכשיו, שנים הייתי פתוחה שזה סיפור שמספרים לי רק כדי שאני אוכל טוב יותר, עד שפגשתי גם את האיש שהזריק לה את הזריקה, וגם את הגברת בחיפה שאליה היא ברחה עם חלוק בית החולים. אז שלא תגידו שאין לי קשר לבית החולים רוטשילד,